אוקיי, ברוך הבא צבי, שנה טובה לכולם, והייתי מאוד רוצה, ככה, אני מאוד שמח שנהניתם להזמנה שלי ברגע האחרון, על מנת להתכנס ביחד כולם ולהגיד שנה טובה, ואני מאוד מקווה, חברים יקרים, שהשנה הבאה תהיה יותר טובה מהשנה שהייתה לנו, כי הייתה שנה לא משהו כמו שאתם יודעים, מהטעמים שכולכם מכירים. והנה עוד אנשים מצטרפים, איתן ובת אל, ברוכים הבאים, יכולים לפתוח לעצמכם את המצלמות ואת המיקרופונים. ואני רציתי לנצל את ההזדמנות, קודם כל להגיד לחיים, מי שרוצה להרים לחיים מוזמן, והייתי רוצה, אז קודם כל שנשתה שהשנה שלנו תהיה יותר טובה. לגמרי. אני חושב שכולם יכולים להסכים שהייתה לנו שנה קצת צולעת, ואני מקווה שנוכל להגיע שנה יותר טובה. מאתגרת. אז לחיים, חברים, שנה טובה. לחיים, לחיים, סליחה שזה מים. לגמרי בריא, מה? ואגב, מי שנכנס יכול גם לפתוח לעצמו את המיקרופון ואת המצלמה ולהגיד כמה מילים. אני רציתי כן לצל את ההזדמנות הזאת בשביל להגיד תודה לכמה אנשים ש עזרו מאוד על מנת להביא את ההישגים וגם להביא את העזרה לכל המורי דרך שנמצאים בקבוצה, ואני חושב שהשגנו לא מעט, ואומנם כמובן אנחנו לא מנהלים את העולם וכולנו מתנדבים ואין לנו שום תקציב, אבל עדיין אנחנו כן מצליחים להשפיע. ואני רוצה להגיד תודה קודם כל לדפנה על הריכוז של התחום של האזרחים הוותיקים ומענקי הסתגלות וכל הנושאים שקשורים לזה, ולמורסי על כל הנושא של הקשרי ממשל וקשר למורי הדרך הדוברי ערבית, ולסטיבן שגם הוא על הקשרי ממשל, ותומר שלא נמצא פה על כל הנושא של התקשורת, ואביבה על המשימות המיוחדות, אלה אנשי הצוות, הנה טל מצטרפת אלינו, ויש גם כמה אנשים מחוץ לצוות שמאוד הייתי רוצה להגיד להם תודה. אז קודם כל, בת אל היקרה שנמצאת פה, היי בת אל, שנה טובה. שנה טובה. על הסיוע עם הנושא של המורה דרך במצוקה, שככה לנסות לאתר אותם ולראות איך אפשר לעזור להם בצורה שקטה ודיסקרטית. אז ממש תודה לך על זה, ובנושא הזה אני גם רוצה לציין לפורום הזה גם את העזרה של ישובעם, שאומנם עושה את זה מטעם האגודת מורי דרך, או המועצה האלטרנטיבית של אגודת מורי דרך, אבל באמת הוא עושה עכשיו מיזם מאוד יפה, ובאמת כל הכבוד לו, והוא פועל בשיתוף פעולה איתנו. אני רוצה גם להודות בהזדמנות הזאת למוטי אפרת, התחיל את השיתוף פעולה איתנו בזמן שהיה סמנכ"ל אגודת מורי דרך, והיום עוזר לנו כחבר מועצה, ומתוך רצון שלו באמת להשפיע, והוא מאוד עוזר עם כל הנושא של הקשר לביטוח הלאומי והאבטלה וכל הדברים שרלוונטיים לנושא הזה. אז חברים יקרים, המון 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 תודה לכם. אבל לפני שאתה אומר תודה לכולם ובהמשך, ובעיקר תודה לך, כי אתה ממש הרוח, ממש המנוע מאחורי כל העשייה שלנו. אני משתדל לעשות את המיטב. כבוד דוד על המרץ. תודה רבה. היי, בתל, מישהו יצטרף עלייך. יצטרף. אז חברים, שנה טובה. מעיין, מעיין, טלטלאז'. אוי, זה מתוקה. אני גם כן מצטרפת לסדור. זה בן, זה גבר. אוי, סליחה, סליחה, איך לא מיד ראיתי? נכון, אתה מעיין הבן? אתה לא אב גבר. איך קוראים לו? מעיין, הוא אמר, הוא לא אב גבר, אמרתי שהוא גבר, אז הוא אומר, לא. אתה צודק, אתה ילד יפהפה, וכיף לך שיש לך את שאתה וסבתא יש אותך. אני רוצה לנצל את זה רגע לפני שאני חייבת לזוז, להגיד גם לך, להצטרף לתודות לך, דוד, אני יודעת שעולים פה הרבה פעמים הרבה אמוציות, אבל שתדע לך שאני כל כך אסירה תודה גם על הרוח של הדברים שלך, ואני נדהמת מהאנרגיות שלך והאלטרואיזם שלך, וכשאנשים שוכחים פה, באמת אנשים בקצוות, אתה תמיד היית שמה,
ולאורך כל השנה הזאת, גם אם נאמרו פה דברים לפעמים שלא היה נעים לשמוע אותם, תמיד הרגשתי שאתה מאוד משתדל לכבד את הקבוצה, ונותן לנו באמת איזשהו מקום שאנחנו נרגיש שאנחנו יכולים לשאול אותך, גם עם דברים שכבר נשאלו, תמיד היית קרן אור, ושתדע לך שזה מאוד לא מובן מאליו. תודה מאי, אני מובך, והמון המון המון תודה. הייתי רוצה לנצל בבקשה עוד דקה, קצת, ממש דקה, לא להטריח אתכם מדי, להגיד לכם מה אנחנו עושים עכשיו ואיפה הדברים נמצאים. אז מבחינת הנושא של הביטוח הלאומי, אנחנו ממשיכים להילחם עבור המורי דרך שלא קיבלו את המענקי הסתגלות, והפעילות נמשכת, ויש דברים שנעשים. גם התחלנו איזשהו מהלך מול הוועדות בכנסת, וגם יש את כל הפעילות מול התקנות החדשות שמגבש המשרד לביטוח לאומי, פרסמתי על זה עם כל מיני ארגונים כאלה ואחרים, אבל המטרה היא קודם כל לא לשכוח את האנשים שעד עכשיו לא קיבלו כלום, ואנחנו נלחמים על זה, והתחלנו גם איזשהו מהלך משפטי דרך הסיוע המשפטי של משרד המשפטי, על מנת שכן נוכל בסופו של דבר להשיג לכל האנשים שלא קיבלו עד עכשיו את מה שהם זכאים לקבל. אז זה דבר אחד. במקביל התחלנו איזשהו סיוע בנושא של מיזמי תעסוקה כמה שאפשר, אם זה סיוע למשרד התיירות, לאתר את הבעיות עם המורי דרך שלא הצליחו להשתבט במיזם רט"ג, אנחנו מנסים לקדם את הנושא הזה, והמון תודה למשרד התיירות שמשתפים פעולה. יש לנו רעיון ליזום גם הכשרת תו תקן למורי דרך, על מנת לאפשר למי שרוצה להשתבץ בהדרכה, שכן קיימת במערכת החינוך, איכשהו כן לעבוד עכשיו, ופנינו למשרד התיירות והצענו גם לארגן איזושהי השתלמות בנושא של תיירות פנים, על מנת שמורי דרך שעבדו רק בתיירות הנכנסת, ועד עכשיו לא הצליחו להיכנס לתוך התחום של התיירות פנים, לתת להם קצת כלים, אז גם זה אני מקווה שיתבצע, ואלה הדברים העיקריים, ואני מקווה שהשנה הבאה תהיה כל כך טובה, שלא נצטרך אף אחד מהדברים האלה יותר. אמן, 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 אמן. אמן, אמן, אמן. אמן. אז שנה טובה. שיהיה לכולם חג שמח, אני חייבת ללכת. שנה טובה ותודה רבה על היוזמה גם להרמת כוסי, דוד. כל הכבוד. חג שמח, חג שמח. מישהו רוצה להגיד עוד משהו, חברים? בבקשה, לפני שמתנתקים. הרבה תודה לכולם ושנה טובה. ושיהיה לנו שנה יותר מוצלחת. שנה טובה. גם אני, אפשר? בבקשה, מוסי, בטח. אוקיי, גם כן אני רוצה להודות לך על כל מה שעשית. ולך, מוסי, תודה רבה. בבקשה, בבקשה, בכיף. שיהיה, אני חושב שאחרי החג אנחנו נחזור, ויש המון דברים שאפשר לעשות עכשיו. הכנסת, אני חושב שהכל בתוך הכנסת עכשיו, הוועדות והכל, מוכנות ואפשר עוד פעם להיכנס לתוך הדברים האלה. אני חושב שיש עוד עבודות. גם יש את הדבר שאמר מנכ״ל האוצר לפני כמה ימים, שהוא היה משהו לא טוב, שהוא אמר גם כן הוא יכול כאילו לזרוק אותנו לפח או לזרוק אותנו לכביש. בואו נשאיר את הדברים בצורה אופטימית לכבוד ראש השנה. נכון, אני חושב שיש הרבה דברים. אני מאחל לכולכם שנה טובה ומתוקה, ואני חושב, אם ננסה קצת יותר דבש, שהכל יתחיל עוד פעם מתוק כמו שצריכים, אז לכולם שנה טובה ומתוקה. אמן, שנה טובה ותודה לכולם ולכל מי שעוזר. יופי. תודה להתראות. שלא נצטרך עזרה לשנה הבאה. בהחלט. אז תרוצו לארוחות החג ולבישולים, ואנחנו נשתמע אחרי החג. אמרתי לבשל, רק צריך לארוח. זהו, ביי. אני עכשיו מתחיל, להתראות. ביי. ביי.